בריזה 2013, פסטיבל הקיץ הגדול בישראל, 19 עד 22 באוגוסט, 4 ימים של פסטיבל ענק ובלתי נשכח, מופעי האמפי הגדולים בארץ, אביב גפן, שלומי שבת, אייל גולן וכוכבי הפופ הגדולים של רוסיה. במה פתוחה תחת כיפת השמיים עם מיטב האומנים, קולנוע ענק עם כל סרטי הקלט הישראלים, בר ספורט שיארח כל ערב את הכוכבים הגדולים ביותר, ובר בירות ענק עם עשרות סוגי בירות מכל העולם. וגם, החל משעות הצהריים ייפתח מתחם בריזה קידס לכל המשפחה, עם רינת גבאי, הצגות ילדים, קיר גרפיטי ענק, סדנאות יצירה, אומני רחוב, פעילויות טבע אקולוגיות בשיתוף הגן הלאומי באשקלון ועוד. על הבמה הפתוחה מופעים מיוחדים לבריזה. מי שאוהבת אותי כמו בשבילי את כל העולם טוב למה שהיא תבוא בשעות 92 וחופש ממלא את העיניים אל תסגור תהיה תמיד באור רק איתה אני אהיה היא בונה על חתונה ואני אוהב אותה. מופעי האמפי הגדולים במדינה, ואביב גפן במופע ענק. ידע משום מקום שמחפש לו מקס בראשון. נארח את שלומי שבת וכוכבות The Voice, רוני פרי ואופיר בן שטרית. פתאום אני קצת שר וזה מוזר, הדופק מתגבר וזה קורה. אייל גולן במופע חגיגי עם 15 נגנים. מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם. בריזה 2013, פסטיבל הקיץ הגדול בישראל.